עניין נוסף בפרשה שלנו, יעקב אבינו מלמד אותנו מה זה דרגת הביטחון. תשמעו, אין מישהו שעבר כמעט ניסיונות כמו שיעקב אבינו עבר. זה ניסיונות שאי אפשר לתאר ואי אפשר לשער. בן אדם לוקח את הברכות. בן אדם לוקח את הברכות, אח שלו רודף אחריו רוצה להרוג אותו. הוא רוצה ללכת, אחיין שלו רוצה להרוג אותו. הוא צריך לאבד את כל הנכסים. הוא צריך לבוא לחרן במקום לבוא עם גמלים ועם כסף וזהב ולקחת אישה כמו שצריך. איך הוא צריך לבוא? בבושת פנים, בכזה מסכן כזה, באיזה שנורר כזה שמגיע ומבקש עבודה ומבקש שלבן מה שנקרא ירח אותו בביתו ואיתן לו את הבת. פה, תשמע, לא פשוט פה כל מה שעובר יעקב אבינו. אבל יעקב אבינו, תדעו לכם לאורך כל הדרך, היה דבר אחד. חז"ל אומרים, מובא במדרש, מי שתיקן את העניין הזה של שיר למעלות, תשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, זה היה יעקב אבינו. נכון שדוד המלך אמר את זה? אבל הראשון שאמר את זה, תשא עיניי אל ההרים. מה זה תשא עיניי אל ההרים? יעקב אבינו רואה, כאילו, בוא נע, אין לי מילים לפנות. אין לי מה לעשות. תשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? מאין יבוא עזרי? ואז הוא הגיע למצב שעזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ. אני רוצה להקריא לכם את הלשון של המדרש שמלמד אותנו את העניין הזה של הביטחון של יעקב אבינו, מה זה הביטחון הזה שהיה לו. אומר, אצל יעקב אבינו הוא באמת הגיע למצב שבאמת לא ידע מה לעשות עם עצמו. הנה, רבי שמואל בר נחמן פתח במדרש, שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי? אשא עיניי אל ההרים, אל תקרא אשא עיניי אל ההרים, אלא אל ההורים. מי זה ההורים? המורים, המלמדים, היוצרים ומולדים אותי. מאין יבוא עזרי? אבא ואמא יכולים לעזור לו עכשיו, במצב הזה? אף אחד לא יכול לעזור לו. יפה, למה? אמר, אליעזר בשעה שהלך להביא את רבקה, ויקח העבד, 10 גמלים, אומר, אני מה? לא נזם, לא צמיד. חזר ואמר, האם אני אאבד תקוותי מבורי? שאל את עצמו שאלה יעקב אבינו. האם אני אאבד עכשיו תקוותי מבורי? חס ושלום. לתנא מובד. אין אני מאבד תקוותי בבורי. זה הלשון של המדרש, אלא עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. שואל הרב שפתי חיים, שאלה עצומה. הוא אומר, תגידו, יעקב אבינו מסתפק עם לבטוח בקדוש ברוך הוא, לא? שהוא שואל את עצמו את השאלות האלה? אז מה הוא שואל פה את עצמו במדרש? וכי ספק היה ליעקב אבינו אם לבטוח בהשם, אם לא, שהוא אומר לעצמו, האם אני אאבד תקוותי מבורי? כאילו משמע שיש לו איזה ספק. אומר המשגיח, הרב חצקה לוינשטיין, אומר דבר יפה, זוהי דרך העבודה להשגת מעלת הביטחון. אומר ישי, אתה רוצה להשיג מעלת הביטחון? תשאול ותברר לעצמך כל צדדי הספק. האם יש אפשרות אחרת מלבד הביטחון בהשם? ועל ידי שיברך ויוכח לעצמו שרק השם יכול לעזור לו, כך יגיע למעלת הביטחון בשלמות. זאת אומרת, מה היסוד הגדול שיש פה? אומר, אדם מגיע לאיזה מצב שהוא לא יודע מה לעשות. כן, תברר עם עצמך כדי להוכיח לעצמך שאין עוד מלבדו. שרק הוא יכול לעזור, רק הוא יכול להושיע. רק הוא יכול לעזור ולהושיע. לכן יעקב אבינו עושה עם עצמו כביכול חשבון נפש, ושואל את עצמו שאלות, משה NLP, מה עושים ב-NLP? לשאול את השאלות את התת מודע, נכון? לתת לתת מודע כל מיני שאלות. יעקב אבינו עושה את זה. יעקב אבינו שואל את עצמו כל מיני שאלות, כביכול כדי שהתת מודע לא יחדיר לו כל מיני מחשבות לא טובות, אלא שיהיה לו מחשבות וחיוביות. ומה הוא שואל? הוא שואל, אני אאבד תקוותי מבורי? למה הוא שואל את השאלות האלה? כדי להוכיח לעצמו. אין לי למי לפנות, רק לקדוש ברוך הוא. ויש יסוד אדיר. אומר הרב, כגודל הביטחון, כגודל הביטחון שהאדם מרגיש ביטחון בקדוש ברוך הוא, ככה תהיה גודל הישוע. יש פה יסוד עוצמתי. זאת אומרת, אם אדם בוטח בקדוש ברוך הוא, אבל הוא אומר, שמע, אני גם צריך לעשות השתדלות. הוא עדיין חייב לעשות השתדלות, גם יעקב אבינו עשה השתדלות. אבל אם הוא אומר, אני אעשה השתדלות, ובמוח שלו הוא חושב, זה דק, במוח שלו הוא חושב, שמע, בגלל ההשתדלות הזאת שעשיתי עכשיו בתחנים, זה ימצא חן בעיניהם. הוא בא, כולו מגולח, כולו זה, ככה שם איזה בשמים ושם זה, והוא בטוח עכשיו, תשמע, בגלל שאני מריח טוב,
בטח אני אמצא חן בעיניהם ברעיון עבודה. אז הוא אומר, אם אתה סומך חצי על עצמך, חצי על הקדוש ברוך הוא, אז אתה יכול לראות ככה, לפעמים ככה, שזה לא בא בקלות, מה שנקרא. אה, למה זה לא בא לי בקלות? ואילו יש אחד אחר, וואנה, זה הולך לו בקלות. למה הולך לו בקלות? כי הוא הרגיש חסר כל. הסוד שלנו מלבדו שגילה רבי חיים וולוז'ין, הסוד הגדול, שהאדם ישים מבטחו באשם, אבל רבי חיים וולוז'ין כותב שהאדם יחשוב בהבנה עמוקה שאין עוד מלבדו, אין אף אחד שיכול לעזור ולהושיע לי, רק הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו, רק הוא. היה איזה מעשה באיזה בת סמינר אחת, שמסכנה, באמת היה לה מצב כלכלי לא פשוט בבית. מצב כלכלי מאוד לא פשוט בבית. עד כדי כך שהיא כבר הגיעה למצב שמתחילה השנה, וההורים שלה אין להם לשלם אפילו שכר לימוד לאותה בת בסמינר. ומצד אחד רוצים לקבל אותה, אבל אתה יודע, צריך גם שכר לימוד. מה עושים, מה עושים? המורות מנסות למצוא כל מיני דרכים, לא מוצאות. החברות כבר התחילו כבר מה שנקרא להגיד לתשמעי. אין לך עבודה. אין לך מסגרת. עכשיו התפנתה איזה משרה בקניון, באיזה חנות בגדים. מה דעתך? אולי תלכי, אולי תלכי על זה. תלכי תעבדי. אמרה להם, מה פתאום? בשום פנים ואופן. אני לא אסכן את הרוחניות שלי, ואני לא אסכן את כל מה ש... אני בונה לעצמי. אני בוטחת בקדוש ברוך הוא, שהוא יעזור לי בסופו של דבר, ואני אכנס לסמינר טוב, ויקבלו אותי, ויהיה לי טוב, ואני אצליח. אני יודעת, אין לי כלום, אבל יש לי אבא שבשמיים, רק הוא. אחת המורות כל כך נגע המצב של הבת הזאת, ככה, ללב, אז היא החליטה לפנות לבעלה, שהוא היה ראש כולל, ולדבר איתו. ארוחת ערב, שבים, זהו זוג, ומדברים. מעט, מה, יש לי איזה בת בכיתה, יודעת מה, איזה בת, איזה מתוקה, אבל אין להם כלום. יש לך איזה אפשרות לדבר עם איזה מישהו, איזה נדיב, איזה גביר, משהו שהוא יעזור? אומר, טוב, בוא נראה, עוד מעט יש איזה הזכרה של האבא של הגביר הזה. דבר איתו, נצל את ההזדמנות. ככה, זהו, גם ככה בא לתרום, להביא תרומות לכולל. מדבר איתו על המצב. אומר את הזה, מדבר עם הגביר. אבל לא, הגביר, תשמע, זה באמת נוגע ללב, אבל אני רוצה שאשתי תשמע את זה מהמורה, מאשתך. בקיצור, האישה, המורה, מתקשרת לאישה, היא מתקשרת לבעלה, הגביר, הגיעו למצב שהגביר אמר, אני רוצה לראות בעיניים שלי את הבעל של, של הילדה הזאת. אבל לא, בסדר, אני אקח אותך. לוקחים אותו, הם מגיעים לשם, איזה שיקון כזה, ורק באים לפתוח את הדלת, הדלת כמעט נופלת, מכנסים, רואים קירות מקולפים, מכנסים, רואים שהילדים מסכנים, בקושי יש להם בגדים, מה שהם לבשים, זה מכנסי, אתה יודע, בטלפון האלה, זה שזה... עולה למעלה, מכנסי ברוגז, וזה ככה, לא ברוגז בגלל שזה מודה, אלא ברוגז בגלל שזה... נעליים. כן, נעליים בכלל. רואים שעבר על הנעליים האלה כבר איזה... למעלה משנתיים כבר. יש את זה היום גם. ו... אומר הגביר, מה, עד כדי כך זה המצב? אמר, לא רק שאני הולך לתת כסף שכר לימוד של הבת הזאת, אלא אני הולך לסדר להם את כל הבית. אני אביא אנשים שיבואו וישפצו להם את הבית, ואני אדאג שיהיה להם תמי ארבע בתוך הבית, שהם יוכלו לשתות, ואני אדאג שיהיה לי קנייה של בגדים לכל הילדים האלה פה בבית, והכל. בקיצור, סידר אותם קומפלט. סידר אותם קומפלט. אמרו לילדה הזאת, איך זכית ככה שזה? אמרה, אני אמרתי לאבא שבשמיים אין לי כלום, אבא. אבא, אין לי כלום בבית, אין לי כלום. יש לי אבל אותך. אין עוד מלבדו. חיזקתי את עצמי שאין עוד מלבדו, והקדוש ברוך הוא הראה לי, את בוטחת בי? ככל שאדם מרגיש חסר כל, שאין לו כלום וחסר אונים, ככה יהיה גודל הישועה שלו, כי ככה גודל הביטחון שלו שהוא מרגיש, בוא נה, אבא, אבא לב שבשמיים, אני כל כך תלוי בך. והמדרש אומר שזה משל לאותה תרנגולת הזאת, שהאפרוחים של הקטנים אוספת אותה, מחממת אותה, מחפשת להם אוכל. הם גדלים, אחד רוצה מה להתקרב אליה, מה היא עושה לו? מנקרת לו בראש, לך, לך. למה אמרת לו לך? עד עכשיו מקודם, הנקת אותם, תפסת אותם, כן? דאגת להם, חיממת אותם. לא, הוא עכשיו כבר מרגיש שהוא מסתדר בכוחות עצמו. שיסתדר בכוחות עצמו. אני כבר לא דואגת לו. מה המדרש הזה, אומר הגאון מווילנה? הקדוש ברוך הוא אומר, אם עם ישראל מרגישים, כל זמן שעם ישראל מרגישים חסרי אונים במדבר. חסרי אונים, איזה ניסים היה להם במדבר? וואי וואי, איזה ניסים, אה? מה אני יורד מהשמיים? פתאום נכנסים לארץ ישראל, כל הניסים האלה יהיה... היום יש לך כאלה ניסים, למה? ככל שאדם מרגיש, אני עושה פה משהו,
אני זה, אני פועל, אני זה, אז ככה גם הישועה של הביטחון גם תהיה באותה רמה. אבל אם אדם מרגיש, בראש שלו, אין לי כלום, אין לי כלום, רק אתה. רק אתה תוכל להושיע אותי, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לו ישועה כפלי כפליים, למעלה מן הטבע. סכר אותנו, הקדוש ברוך הוא, להגיע לדרגת שלמות הביטחון, אמן ואמן. שלום וברכה, צופים יקרים ונכבדים. אני רוצה להזמין אתכם לערוץ שלנו, ערוץ כתר אליהו. בערוץ הזה, בעזרת השם, קבלו שיעורי תורה על פרשת שבוע, חינוך ילדים, שלום בית, אמונה, סיפורים מרגשים, ועוד שלל נושאים. כל מה שאתם צריכים בעזרת השם לעשות זה, להירשם לערוץ, לשתף אותו הלאה, ולזכות עוד ועוד ועוד יהודים שיזכו בעזרת השם לשמוע שיעורי תורה מרגשים וטובים לנשמה היהודית. נחכה לכם, תודה רבה.